היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג, אז בואו נצא לדרך. אני עכשיו הגעתי לנס ציונה. היום אני הולכת לעשות לעצמי יום טיפוח כזה, יום פינוק, למה לא? מלא זמן שלא עשיתי טיפול פנים, והאור שלי כזה, מיכל, תטפלי בי. וגם אני הולכת לעשות משהו שאני בדרך כלל לא עושה, שזה לק ג'ל. כמו שאתם רואים, אין לי ציפורניים, אני בדרך כלל לא מורחת לק. ואני הולכת לעשות משהו שעוד לא עשיתי, שזה נראה לי פדיקור, לק ברגליים. לגמרי תיתנו לעצמכם איזה יום, זה יכול להיות גם כמה שעות, שעה, כמה דקות, תתפנקו, תיתנו לעצמכם הרגשה טובה, תנוחו, כי מגיע לכם בין כל העבודה שאתם עושים. ספרו לי איך אתם אוהבים לפנק את עצמכם, מה אתם עושים שנותן לכם הרגשה טובה. הופה, הגעתי. איך יפה פה, נראה לי זה כאן. שלום. טוב, הגעתי לרונה, המרכז לאסתטיקה מתקדמת. ממש יפה כאן, עיצוב מהמם ברמות, וואי. יש כאן גם מטבח, נראה לי כאן עושים את הרגליים. טוב, אני בוחרת עכשיו צבע ללק ברגליים. אולי אני אלך על סגול. וואי, זה הצבע התחילית שלך קיץ. באמת? נעים. יאללה, מתחילים. בדיוק אמרתי לה שאני לא רגילה שנוגעים לי ברגליים, כי אני מעולם לא עשיתי אף טיפול ברגליים. זה מרגיש כמו מסאז' ברגליים. ככה זה יצא. עכשיו עברתי לחדר של הטיפול פנים. רונה כאילו עושה הכל. הכל. טיפולי פנים זה המומחיות שלי, אני מורה לקוסמטיקה, אני מרצה בתחום. מה? לא אמרתי את זה. כן, אני מתמחה באקנה, מתמחה בטיפולי פנים ייחודיים. לי כאילו אין כבר אקנה, למרות שהיה לי אקנה מטורף. כן, רואים על הפנים שלך שעברת. כן, היה לי משהו רציני. אני לא אגלה לך, אבל איטליה זה ישר איזה סוג אור יש לי. מה סוג האור שלי? שמן. יפה, יש לי אור סופר שמנוני. אפשר ישר לזה. אנשים חושבים שאני שמה הילייט, אבל לא, זה פשוט... הוא מבריק. כן, הזיעה, זה ישר. אני שוטפת פנים בבוקר, בום, שומני. גם אם אני מורחת קרם, ישר שומני. אבל זה לא זיעה, זה עודף פעילות של בלוטות חלב. אני לא מבינה בזה, אבל אני צריכה להבין בזה כנראה. יואו, איך התגעגעתי לטיפולי פנים, זה הדבר הכי כיף בעולם. זה מסכה שאני שמה אותה, היא שחורה, מסכה מתארת, היא מחטאת, היא כזאת נותנת ניקוי ממש ממש טוב, היא הופכת מהר מאוד לאפורה, ואז היא כזה כמו תוססת מבעבעת על האור. אומייגאד, נראה לי ראיתי את זה ביוטיוב. וואי, יש לזה ריח ממש טוב. את רואה, הופכת להיות אפורה. יואו. עכשיו זה הופך להיות, תסתכלי, זה גם תוסס כזה על האור. יואו, זה שינה ממש מהר, איזה מגניב. גם טקסטורה. אימאלה. המכשיר הזה אמור גם להחליק את האור, וגם מה לעשות? למשוך קצת שחורים. וואלה. להוציא אותם, לנקז אותם החוצה. מעולה, כי יש לי מלא שחורים. ואת השומנים של האור, זה גם מושך. זה מרגיש כמו מסאז'. בפנים יש בעצם את כל השומנים שלי בפנים, איזה מגניב. זה עיניים ירוקות. באמת? את כאילו בין היחידים ששמים לב שיש לי עיניים ירוקות. מה, איך אפשר שלא? חבר שלי הוא כאילו, וואו, הוא תמיד אומר לי, מה, איפה הירוק? עכשיו אני הולכת לעשות אפילציה בכל החלק הזה. אפילציה זה בעצם לכל השערות שנמצאות לי כאן. השחורות, האהבות. כן, אלה שבא לי להיפטר מהן. היי, מעניינים, מה קורה? מה נשמע? בואי תגידי היי לוולוג. היי לוולוג, וואי, אני מאוד אוהבת. היי. היי מויש, וואי, הרבה זמן הם לא ראו אותי. כן, זוכרים את לי? לי סליים. עושים עכשיו מסכה ממש מגניבה. מטהרת. זה כמו סליים ירוק כזה. וואו,
איזה נעים זה היה. איזה מגניב. את יכולה לקחת את זה הביתה האמיתי, לשים במקרר. די. ולשים את זה עליי. סיימתי את הטיפול, תודה רבה לרונה המדהימה, תודה ללי שהצטרפה. וואו, הפנים שלי נראות סופר זוהרות עכשיו. הכל בזכות זה, פנים. תנסו לנחש איזה צבע לק אני אבחר באצבעות. 3, 2, 1, זה הלק, בצבע כזה תכלת שמיים. מתחילים. וואי, איזה יפה זה. ככה יצא. יש לי ידיים ממש קטנות, ידי תינוקת. אני אנסה להאריך את הציפורניים. ו... הופה. לא הסברתי למה לי היא באה גם. אז זה פשוט שלי עובדת שם. כן. והיא זאת שהזמינה אותי לשם. זה היה מוזר. כן, זה לא כאילו במקריות היא הייתה שם. ואני הולכת להגיע שוב, אז את הולכת לסבול אותי. אני מחכה. מה זה לסבול? והיא בדיוק סיימה מבחן, רוצה להראות לנו את ה... זה עשית אותו היום. יפה. כן, פשוט לקחתי אותו איתי. מגניב, היא בכיתה י"ב, ועוד שנייה היא מסיימת, ואז היא תתגייס לצבא ותלך לנו. לאן תרצי פרמדיק? אני רוצה פרמדיק. קדיף, תגידי להם אם יש להם מישהו פה קשרים עם המיונים. רוצה מיון לפרמדיקים. אמן. עכשיו כזה בספונטניות, אמרתי לה, את רוצה לבוא איתי לפגישה בתל אביב? והיא כזה, כן. יאללה. אחרי המבחן עושים הכל. כן. לא אומרים לא. גם אני אחרי מבחן, מה שאתם רוצים, פשוט קחו אותי, אני רוצה ליהנות. אבל זה לא סתם. כאילו פגישה זה משהו שגם לה הציעו, אז כאילו זה פגישה של כל הסוכנות. כן, זה כאילו כל הסוכנות עם כל היוטיוברים, טיקטוקרים, אז יהיה כיף, אין לנו מושג מה הולך להיות. אבל אמרו לנו שמישהו מטיקטוק ברזיל חולן הערף הולך להגיע. כישורי האנגלית שלנו. כן, ממש. או הברזילאית, אין לי מושג. אני לא יודעת ברזילאית, מישהו צריך, מי מספר לו? אני גם לא, אין לי מושג. אוקיי, אז לי חשבה על רעיון איך להעביר את הזמן ברכבת. אני הולכת ללמד את מיכל איך אנחנו משתמשים במזרקת איתן, למי שלא יודע, כשאנחנו מגיעים לאיזשהו התקף אלרגיה, או התקף זה נקרא אנפילקסיס בשפה המקצועית, שמטופל נחשף לאיזשהו חומר שהוא אלרגי אליו, זה יכול להיות בוטנים, זה יכול להיות הרבה דברים שאנחנו בעצם אלרגיים אליהם, אז הגוף מפריש רמות גבוהות של נוירוטרנסמיטור שנקרא אציטיל חולין. והוא גורם להרחבה של כלי דם, ובסופו של דבר ממש גם מגיע למוות ומגיעים מאוד מהר. זה הסיפור שהיה לא מזמן בטלוויזיה. נכון. עם החלב של מישהי שנחשפה ללקטוז, נכון. והיא אלרגית ללקטוז, ובאמת היה לה הרחבה של כלי הדם שלה, ממש לא הגיעה לדם, לא ללב, לא לאזורים אחרים, והיא נפטרה. וואי. והמזרק הזה הוא מזרק מציל חיים, כי הוא מזריק חומר שנקרא אדרנלין. והאדרנלין מצר את הכלי דם, פשוט עושה את הפעולה הנגדית. ואז הוא בעצם דוחה את כל הפעולות האלה. ובגלל זה הוא ממש ממש מציל חיים, וכולם צריכים לדעת להשתמש בו. ובמקרה ככה, היה לי בתיק אפיפן תרגול, זה כמו שאתם רואים, זה ללא תרופה. כמו ביוטי גורוז, ככה זה נראה, או מושלם, תהפכי. או, מהמם. אני ממש אוהבת שלימדת אותם עכשיו, זה הרגיש לי כמו שיעור. שיעור, משהו. אני מדריכה במד"א, אני לא... אני יודעת מה אני אומרת, כן. בסדר, יש איזה... גם ביוטיוב מחנכים. כן, אנחנו פה בחינוך. בקיצור, שימו לב, יש לנו כחול שמיים וכתום אדמה. כחול למעלה, כתום למטה. אנחנו מוציאים את הנצרה, שימו לב, אנחנו אף פעם לא מחזיקים על הנצרה, אנחנו מחזיקים בצורה כזו. אני לא נוגעת בנצרה, שלא חס וחלילה אם פתחתי הפוך, יש פה מזרק. אז שהמזרק ייפול עליי. ואז אנחנו מזרקים לשריר הירך. בקיצור, okay. אז אני מעשה את האזור. ופשוט בצורה הזו מזריקה. ועכשיו אני ממתינה, פה כבר נפתח המזרק ואני סופרת עד 10, 1, 2, עד 10 ומוציאה. וכל החומר בפנים, אין עכשיו חומר, אבל זה מכניס את האדרנלין. ואחרי זה אנחנו יכולים גם לעשות את המקום כדי באמת, כי זה מאוד מאוד כואב, אז לשכך לו ככה את הכאב. וזהו, הצלנו חיים בעיקרון. וואו, זה מדהים. כן, שימו לב, מזרק כזה קטן. מציל חיים, זה מטורף. לגמרי. וואי. אני בעיניי זה צריך להיות בכל מסעדה. איך יכול להיות שאין את זה במסעדה? כן, ממש. העלינו את המודעות. לגמרי, עד כאן משיעורים ליהי. שדרך אגב, דיברתי איתה על זה, אני מכירה אותה מאז שהיא הייתה בת 15.
ועוד שנייה היא בת 18. זה מטורף, תקשיבו, היא כל כך חכמה, ועזבו את זה שהיא נשארה אותו דבר, כאילו היא נראית עדיין בת 15. היא כאילו בעיניי זה מחמאה. אז כמה אני נראית לך? הייתי נותנת לך ככה 13? 14? לא, אל תגזים, די. טוב, אז 16. אבל זה לנסות. אבל את מחמיאה לי. תגידי 30, סתם לא. לא, לא. היית רוצה, מאמי. אבל שמי, עם ההספק שלך בחיים, אם היית נותנת לי קורות חיים, היית אומרת, יש 30-40. תודה. כן. גרל. תקשיבו, כל כך הרבה זמן שלא היינו כאן. אני לא מזהה את הקניון, אני תוהה אם הוא מזהה אותי. אומייגאד, אנחנו עכשיו בקניון עזריאלי בתל אביב. באמת, נראה לי כל הקורונה לא הייתי כאן. גם אני לא. או שאני מגזימה? לא, אני לא הייתי פה. אוי, פתאום הכל פתוח, זה כזה עזוי. ארוחת צהריים, בתיאבון. זוכרים שצילמתי כאן פעם מוקבנג ליוטיוב בעזריאלי? זה נראה לי היה המוקבנג הראשון שעשיתי. וואי, שינו כאן, שמת לב? היה כאן פעם מזרקה. נכון, איפה המזרקה שלי? כן, לגמרי. זהו, עכשיו הקורונה, הכל שינו, לא מזהה את תל אביב. סיימנו לאכול, עכשיו אנחנו בדרך ל... הרצאה. אלא לא נודע. אנחנו לא יודעות בעצם, אנחנו מחפשות פה תחנת אוטובוס. כן. מיכל אומרת שהיא יודעת לאן הולכים, אין לה מושג. אני לא לסמוך עליי בכיוונים, אני גרועה בניווטים. עוד משהו חדש שעשו, לא יודעת אם שמתם לב. אז יש כאן תחנת רכבת, ולא היה כאן לפני כן, וזה ממש מול התחנת רכבת שתמיד יש. אז עכשיו יש שתיים. לא שמת לב? לא! אני רואה כפול ואלוהי. כן! זה אותו דבר נראה. לא ראית את זה עד עכשיו? לא. אני ישר קלטתי, אני... מה? אני בשוק, אני לא... כאילו, לא. הלם. ממש. הגענו. הבניין של הסוכנות. בום. יס, נראה לי זה. יס קווין. וואי, כמה זמן לא היינו בסוכנות? היא מלא שלא, המעלית זזה. שפתאום זה לא ייפול. יש פה טריוויה, זה בוחן אותך בטריוויה. מה? זה עלילה, אתה ממושל שלה. מעלית מיוחדת. ממש. מה הפחד הכי גדול שלי, שהמעלית ייפול? וואו. היי, מה קורה? אנחנו עכשיו עושים טיקטוק. יוטיוב שורט, יוטיוב שורט, אנחנו לא אוהבים טיקטוק, תביאו לנו בי כחול. תראו איזה נוף מהמם יש מהמשרדים. וואו, זה מטורף, אפשר לראות הכל. אגב, סיור של הסוכנות שלנו, כאן זה בעצם החדר אוכל. המקום נראה כל כך יפה. בואו נעשה לכם סיור. יאללה, בואי, סיור. אתם יכולים לראות כאן ישב לואי ה-16. Hello MTV, welcome to my crib. The מטבח, מטבחיישן. שלי, show them the facts. אוקיי. קם. איזה מבטא. This is the fax. וואו. כשאתם רוצים לשלוח נייר ממקום א' לבית, איפה שמים את זה? איפה מתפעלים את הפקס? לא, פעם אחת בחיים שלי תפעלת את הפקס. לא משנה. אוקיי, קבלו איזה יפה המטבח. טאם טאם טאם. אני אראה לכם את איפה שיושבים. כאן זה חדר הישיבות. כאן תמיד אני עושה פגישות, עניינים, זה. ואז יש את החדר. מלא המצלמה כמעט נפלה. קיצר, המקום הזה ענק. וואלה, עכשיו אני יכולה לדבר חופשי כי בקושי יש כאן אנשים. קדימה, סטורי מעלית. בומרנג. אומייגאד, אמא, איך הוא מתלהב, איך הוא שמח לראות אותי, בני, חיים שלי, מי בא לבקר, תראו את המיטה שלו, מי שמח לראות אותי, מי, איך הוא מלקק, הוא חושב שאני מביאה לו אוכל, לא, אין פה אוכל, מאמי, הוא הסתפר, סנוב, איזה תחת, לא ללקק את המצלמה, הוא בא ללקק אותך, מה שלומך, בסדר, קפוץ עליו, פתאום הוא אוהב אותי. בבלוג הקודם, ביום העצמאות, סנטה אותי. בני מוכן ללקק אותי? מה?
מלקק את הרצפה. הוא חושב שאתה מכין לו אוכל. עזוב אוכל, תאכל אותי. תלקק אותי, אני שוכבת על הרצפה בשבילך. אני לא מאמינה שזה מה שאני עושה בשבילו והוא לא שם עליי. תן לק, תן לק, או כן, תן, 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 או מעולה. אתה שם על הספה סמיכות כדי שהוא לא ילכלך את הספות. רוצה להגיד להם להירשם לערוץ ולהפעיל פעמון. ואם הגעתם עד לכאן תגיבו בני על הקיקן. תפרגנו ב... לצאת מהסרטון? מה? לזה התכוונת? לא, תפרגנו בלייק. אני אשמח, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוג. כמו שוש! איך אומרים שם ברוסית? סידית. סידית. מקשיב לי! יפה! יא, תראו איך הוא אוהב את זה! הוא ממש נשכב על הרצפה! נכויים שלי, נכויים שלי, מי אתה? אומייגאד, ניקיטה, הוא ממש שרט אותי. נתתי לו יותר מדי ליהנות. אני אגיד שהרפד נשך אותי. פצעת את אמא מיכל. מה יש לך להגיד להגנתך? לא אכפת לי, מגיע לך! אפשר לומר שעברתי כאן מלחמה, למרות שבני לא עשה את זה בכוונה, נכון? זה היה, אתם יודעים, הוא התלהב, ליקק וזה, בטעות עשה ככה. הוא גם לא נושך, הוא גם לא שורט בכוונה, זה היה ממש בטעות. אני סולחת לך, סתם שתדע. עופי מכאן, זה הבית שלי. זה הבית שלי, מתוק. צריך לצאת איתו לטיול. לא, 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 אתה... שרטת אותי פעם אחת, אני לא אתן לך שוב. אין לי בעיה שתלקק את הדם שלי. למרות שלא כדאי לך, זה לא טעים. רוצה לתת לי נשיקה שזה יעבור? כן! זהו, זהו, אתה שורט לי את הידו. עד החתונה זה יעבור, נכון, ניקיטה? נכון. סתם זה לא רמז, שלא תחשבו, אני סתם צוחקת. בני נראה לי מצטער על מה שהוא עשה. אל תהיה עצוב, אני מבינה אותך. רק שתדע שמחר יש לי צילומים ואני אצטרך למרוח הרבה מייקאפ כדי שלא יראו את זה. אבל אני לא כועסת עליך, לא עשית את זה בכוונה, נכון? נכון. היא מלא. עכשיו לתקוף, עכשיו? טוב, אני הלכתי למות. פה, לא בפה. הוא בנשק אותי בפה. נראה לי אני צריכה לסיים את הוולוג כי הוא הורג אותי. לפחות אני שמחה שאתה אוהב אותי. אני רוצה להתחתן איתך, איתך. כאילו באת לי בתזמון המושלם. כל הכבוד, בול. מתי שיש לי צילומים? הוא כאילו חזה את העתיד, הוא אמר, אני אעשה בכוונה. שתדע לך, בצבא היו לי פציעות הרבה יותר קשות מזה. פתחתי את הרגל, פתחתי את הסנטר, אני אסון, אני כאילו כל מקום פוצעת. אימא'לה. למה אתה מעקם את הראש כל פעם שאני עושה? טוב, זה מעצבן, אני יודעת. אנחנו עושים דוגי סיטר לבני לכמה ימים. כמו שאתם יודעים, בני לא שלנו. הוא אף פעם לא היה שלנו לצערנו. אבל הוא התגעגע אלינו, אז עכשיו הוא יהיה איתנו. עד שיקחו לנו אותו. כן, נשמור עליו, נטפל בו. כי הוא צריך פינוק, נכון? אימאלה. אני מה זה מקווה שאתה תסתדר עם הכלב שנאמץ. לא, לא, בני, לא. תפסיק. זהו, בני, בני, די. בני, די. זהו, זה הכל היום, אני מתנצלת. משוחרר, חופשי. הדבר הטוב של אוריאנה חדד, היא רשמה משהו שממש ריגש אותי. הדבר הטוב שקרה לי שהוולוג שלך עלה, איזה כיף, תודה, איך אני שמחה שאתם אוהבים את הוולוגים, ומפרגנים ומגיבים ותומכים. אני כל כך מעריכה את זה, וגם בני, נכון? אימא, למה, מה אתה עושה? תודה על התחת, איזה מקסים, כל כך כיף לי שיש עליי תחת של כלב חמוד. אז אני מקווה שנהנתם מהוולוג, ואל תשכחו לך... לא ללכת, לחייך. Oh, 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 can give it to me. Bye bye.